למדתי חינוך ויחסים בינלאומיים, עבדתי ביד הנדיב, ששם למדתי בעצם כל מה שאני יודעת על המגזר השלישי, וזה חשוב, תכף תבינו למה. הקמתי את קטיף ישראלי למי ששמע, היום ציוני דרך מפעילים את הפרויקט, ודרך זה הגעתי להתעוררות. הייתי בהתעוררות ראש צוות חינוך במשך שנתיים, ובמקביל לכל זה הקמתי את השמיים הם הגבול, זה ארגון שהיום אני המנכ"לית שלו גם. בעצם אנחנו עושים, יכולים לראות את זה פה, אבל תכלס הקמנו את זה מתוך צורך שנבע מהשטח, לתת מענה לבני נוער שבית ספר קצת פחות רלוונטי בשבילם, אבל כלים ומיומנויות לחיים זה משהו שהוא הרבה יותר חשוב, ולצערנו היום מערכת החינוך הפורמלית לא שמה על זה מספיק דגש, וכל זה נעשה שהכלי המרכזי שלנו בעצם הוא יזמות חברתית. אז קצת מספרים, היום בדיוק סיימנו שנת פעילות רביעית עם 100 בני נוער ו-12 קבוצות, יש לנו 24 סטודנטים שמדריכים, יש עוד אנשי צוות, קמו השנה 10 מיזמים קהילתיים חברתיים. ובעצם כל העניין של הקמת העמותה מבחינתי היה איזשהו משהו כזה, מסע מלא ריגושים והרבה כזה אנרגיות ותחושות כאלה מטורפות, אז ההתחלה די זרמה והיה די טוב, היה לי שותף מקסים בשם אלדד פוסטן, אם חלקכם מכירים אותו, ממש התחלנו עם המון המון אנרגיות וכזה, זה השנתיים הראשונות, היו לנו 3 קבוצות, 5 קבוצות, היה מדהים, ואז הגענו לשנה השלישית, שזה בעצם השנה שבה גם עברתי למנכ"ל לבד, אלדד המשיך לאגודת הסטודנטים, ואז הגעתי למצב שכל העמותה עליי. הכל עליי, אתם יכולים לראות, עשיתי, ליקטתי כמה מהדברים שעשיתי, אבל אם זה הבירוקרטיה והליווי של הקבוצות והכתיבה של התוכנית החינוכית, וגם אי אפשר ככה לקפוא על השמרים וצריך לחדש ולקחת מה שקורה מהשטח וליישם אותו ולגייס מדריכים וללוות אותם ואת הצוות החינוכי ולגייס צוות חינוכי ולגייס כספים ולנהל את השותפים והקשרים עם בתי הספר, עם העירייה. קיצר, המון המון עשייה, ואם זה מגיע גם המון המון אחריות. זאת הייתה אחת השנים היותר קשות ומאתגרות בחיי. עם כל זה, במקביל גם עדיין למדתי, וגם כמו שאיציק אמר, אצלנו 3 שנים ראשונות לא משכתי שכר, אז זה לעבוד בעוד עבודות במקביל, וזה לעשות ג'אגלינג מטורף. שגם אף אחד אחר לא צריך להיפגע מזה שאני החלטתי לעשות עוד מיליון דברים. ובמקביל לכל זה, לראות מסביב הרבה חברים שהתחילו איתי, עושים דברים נפלאים, וכמו שאמרנו, תרבות הפייסבוק, וכולם נורא מצליחים, ולכולם הולך נורא טוב, ורק אני ככה נורא קשה לי, ועם המון המון אתגרים, ולא מבינה איך כולם ככה פותחים עוד קבוצות, או מקימים עוד מיזמים, או עושים עוד מלא דברים, או עושים אקזיט, ידיד שלי עשה אקזיט בגיל 26, ואני נורא מתקשה לנהל את העמותה שלי שהתחילה כפרויקט סטודנטיאלי. קיצר, היה נורא נורא קשה, ובדיוק לפני שנה, נורא סימבולי כל העסק, בדיוק סוף שנת הפעילות, שנת הפעילות שלנו מסתיימת בסוף יוני, ומתחילה מחדש בתחילת ספטמבר, סוף יוני, תחילת יולי, וחסר לנו 500,000 שקל כדי להתחיל את השנה הבאה. חודשיים וחצי לגייס 500,000 שקל זה לא פשוט, זה אחרי המון המון לא שקיבלתי ממלא קרנות, וכמו שאמרתי, כל הגיוס משאבים היה עליי. קרנות, אנשי עסקים, כולם אומרים, וואו, זה מיזם נורא מתאים, אבל לא. או תחזרי עוד שנתיים שתהיו יותר גדולים ויהיה לכם יותר כסף, או כל מיני דברים כאלה. ובסוף, יחד עם זה גם, כמו שאמרתי, הכל עליי, זה אומר שאני לבד, זה אומר ש...
גם כל תחושת הכישלון או התסכול, אז אפשר לשתף, אז שיתפתי, יש לי ועד מנהל, אבל הוא לא באמת עזר יותר מדי, היו הרבה חברים שניסו לייעץ, אבל יועצים זה אחלה, אבל יש מיליון, ובפועל ביום יום פשוט הייתי לבד. אני עומדת בסוף, היה כאילו איזה אירוע נורא סימבולי, קבענו ישיבה וכולם הבריזו בשעתיים לפני הישיבה, ופשוט נשברתי, פשטרתי, אני לא יכולה יותר, אני כנראה המנכ"לית הכי גרועה שהעולם הזה ראה, לא מצליחה לגייס כסף, לא מצליחה לגייס אנשים, חברים טובים שלי כאילו נורא רוצים לעזור אבל בסוף הם לא מגיעים, וכתבתי מכתב התפטרות. זה היה נורא קשה, זה גם כאילו להתפטר מהעמותה של עצמי שאני הקמתי, שאני כאילו 3 שנים זה כל מה שעשיתי. חברים שלי לא ראו אותי ב3 שנים האלה כי עשיתי כאילו בגלל השמיים עם הגבול, וזה היה אחד הרגעים הכי הכי קשים שהיו לי בחיי. הדבר הראשון שעשיתי או ניסיתי לעשות זה להתקשר לחבר שלי, וגם הוא לא ענה לי ברגע שהכי סליחה. הוא היה איפשהו בלימודים וזה. ואז בסוף החלטתי שטוב, אני צריכה רגע לנשום ולהירגע ולחשוב אולי שוב על כל הדברים, וגם שחשבתי שוב, אני כישלון, אני לא מוצלחת, אין סיכוי שאני מצליחה לעשות משהו. ועודי ממש, כי זה הכי מהסרטים, אבל זה גם באמת מה שקרה, בא לי ללחוץ על הסן, לשלוח את המכתב התפטרות שלי לוועד המנהל, חבר שלי התקשר אליי. החלטנו שאני חושבת על זה עוד קצת, ואולי נצליח למצוא איזשהו פתרון יצירתי, בלה בלה בלה. אמרנו טוב, ניפגש יום למחרת, לא גרנו ביחד אז, וזה אחד הלילות הכי קשים שעברתי. אני לא יודעת, כאילו, זה לא רק העמותה שלי, זה אחריות על בני נוער ועל המדריכים שהבטחנו להם מלגה, ועל הצוות שלי, ועל 3 שנים של עבודה, ותורמים שכן תרמו כסף, לא מספיק, אבל יש כאלה שכן. אז זה המון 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 אחריות. בסוף, למזלי, יש לי בן זוג מדהים ותומך ונפלא, והחלטנו שאנחנו מקציבים עוד 3 חודשים שבהם גם אם אני לא אמשוך משכורת, כי זה כבר הגיע למצב שאי אפשר, וגם הייתי ממש קרובה לסיים את הלימודים ואי אפשר יותר לג'נגל בין 3 עבודות וזה, אז 3 חודשים שכל מה שאני עושה זה השמיים עם הגבול וגיוס כסף ומה שלא, כאילו, מה שצריך לעשות, והוא כפר עליו עם משכורת של הייטק יממן אותי. וה3 חודשים האלה, בעיקר מה שהם אפשרו לי זה לבנות מנגנון מחדש ולבנות תשתית שהיא טובה ואמיתית, וככה אפשר לנהל ארגון ולהבין גם שזה ארגון ולא עוד פרויקט סטודנטיאלי. אז בעצם המנגנון החדש כלל להביא מנהלת תוכן שהיא הייתה רכזת אצלנו, וכל מה שיכולתי להבטיח לה זה משכורת לחודש אחד, ואם יהיה עוד אז יהיה עוד, אבל אנחנו עושות פה משהו גדול, אז בואי תצטרפי אליי למסע הזה. והיא מדהימה, ולא רק שהיא הצטרפה למסע, היא ממשיכה עוד שנה. והקמתי אספה כללית, שאחת הבעיות הכי קשות שלי היו שהרגשתי שאני עושה הכל לבד. אז הקמתי אספה כללית אמיתית, אבל לא כזאת שצריך לסמנב בשביל רשם העמותות, אלא כזאת שבאמת עושה יחד איתי דברים. לצורך העניין היום בסוף ישיבות להם, הם יוצאים עם רשימת משימות באורך הגלות, ולי אין שום משימה, והם עושים הכל. ולקחתי גם כוח אדם תומך, דברים שידעתי שאני לא טובה בהם, שאני לא יכולה לעשות, ההכרה הזאת שאני לא יכולה לעשות דברים לבד, אז הם נכנסו לעניין. הרכז ניו מדיה שלנו יושב שם למשל, ועוד כוח אדם שכזה. עשיתי שינויים בוועד המנהל, הבנתי שוועד מנהל זה לא רק שמות יפים בשביל לתת לתורמים, אלא באמת צריכים להיות ועד מנהל,
עשינו תיאום ציפיות מחדש, היום הוועד שלי מאוד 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 אקטיבי, וזה מגיע למצב שהם נוזפים בי שאני לא עושה דברים, זה לא הפוך. בנינו מודל עסקי שעוד שבועיים ייבחן לראשונה, אבל בעצם מודל שיאפשר לנו להכניס כסף, לקבל בעצם הכנסות עצמיות, שייתנו לנו איזשהו סוג של יציבות ועצמאות. וגם היה לי המון המון מזל, ורגע לפני שממש נגמר לנו הכסף, קרן גדולה ומדהימה נתנה, אישרה לנו בקשה של 40,000 דולר, שזה מה שאפשר לנו לנשום ולסיים את שנת 2015 ולגייס כספים מחדש ל-2016. זה הסיפור שלי.